Еще раз доброе утро. В это невозможно поверить, но за год одна домохозяйка перемывает 5 тонн посуды. Это примерно 18 тысяч ножей, ложек и вилок, 13 тысяч тарелок, 8 тысяч чашек или стаканов и столько же блюдец. Кастрюли и сковородки счету не поддаются. За это же время от стола к мойке она проходит почти 1500 километров. Ну, что тут скажешь. Те, кому сильно повезло в жизни, преодолевают этот путь рука об руку с домочадцами. Однако чаще женщина управляется на кухне в одиночку. И тогда ее единственными помощниками становятся универсальные товары или средства для наведения чистоты. О новинках подобного рода говорим мы сегодня с нашей гостьей, бренд-менеджером торговой марки «Николь» Аелет Циммерман. Аелет, доброе утро. Здравствуйте. Бокер тов лахем. Расскажите нам, пожалуйста, вот мне как хозяйке, очень интересно знать, что вы принесли? Какие новые вещи? הבאתי לכם כל מיני מוצרים שלנו, של ניקול, שזה בעצם מוצרים שבאים לעשות את החיים היומיומיים שלנו פשוטים יותר וקלים יותר. יש לנו הרבה מאוד דברים, גם העבודה, גם המשפחה, גם הבית, את הכל צריך, וגם להשאיר קצת פנאי לעצמנו. אז בניקול יש לנו המון המון מוצרים, ובחרתי להביא לכם מוצרים שעוזרים לנו במזון. Это все новинки. זה הכל המוצרים החדשים שלנו. יש לנו גם מוצרים הרגילים, מה שאנחנו מכירים, השקיות הרגילות, אבל אני אראה לכם גם את השקיות היותר מיוחדות שלנו, מוצרי עיטוף. Итак. אז יש לנו בעצם שקיות ריצ'ראץ'. אתם מכירים? יצא לכם? У меня есть такое в машине. Я использую для хранения карт. Можно посмотреть? Я открою. Я такие ребенку в детский садик собираю иногда. Рич-рач. Интересное название. נו, יפה מאוד. Так что же новенького? Новый пакетик. הדבר היפה בשקיות האלו, זה בעצם שקיות שהן פשוטות מאוד, פשוטות אפשר לסגור אותן. בבקשה. כמו שאתם רואים, יש להם את הגב אלומיניום הזה, ליד הכסף. Для чего это? שמה שזה בעצם עושה, זה בעצם שומר על טמפרטורה ושומר על הטריות של המזון. אנחנו בחוץ הרבה שעות מחוץ לבית, ורוצים לשמור ככה על הירקות שלנו, על הסנדוויץ' שלנו, ככה טרי, כמו שהכנו אותו. ובעצם עם השקיות האלה אנחנו יכולים לעשות את זה, וגם בעצם באמת שיהיה לנו נוח וקל להביא אותם... Вопрос. Во-первых, мне это очень нравится. Во-вторых, я хочу спросить, а можно ли это использовать много раз? בטח. הדבר היפה בהם שהם באמת שקיות רב פעמיות. במובן הזה זה גם באמת שומר גם על איכות הסביבה. אפשר גם לנקות, למרות שאפשר להשתמש כמה וכמה פעמים, ואחר כך להשתמש בעוד שקית. זה ככה בין החד פעמי לרב פעמי. Что еще, Аелет, вы нам принесли интересного? אז כמו שאתם רואים, יש גם שקיות בעוד גדלים, כדי שיהיה אפשר לשים גם עוד דברים, קלפים, משחקים, צעצועים, כל הדברים שתמיד נאבדים לנו ואנחנו לא יודעים איפה לשים אותם. אז זה הדבר היפה. Рич-рач, у меня есть на работе такое. בדיוק, ובשניהם ככה יש גם את התאריך והתחולה שאפשר לרשום, וזה באמת נהדר. То есть их можно хранить в холодильнике уже с написанными... Да. כן, אפשר לשמור במקרר, זה עושה לך סדר במקרר, כל הדברים שאת פותחת, כשפותחים אורז, פסטה, כל הדברים האלה שתמיד... всегда будет свежее. תמיד יהיה טרי ושומר סדר. А что это за пластик такой? זה בעצם מוצר חדש, מאוד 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 חדש שלנו, ממש חם מהתנור, קוראים לו פלסטיק אוטם. והדבר היפה בו, שבעצם מאוד מאוד נוח לשימוש, זה מוצר לעיטוף מזון, אנחנו באמת מכינים. מאוד מאוד קל. מזון, זה לפרודוקט. וואי. הוא נחתך בקלות. יש לו צד דביק כלפי מטה, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו לוחצים. וואו. על הכוס, עושים לחיצה כזאת, ובעצם זה אוטם לנו את המזון. И что, вода не прольется? את רוצה לנסות? Я попробую прямо на Иру. Нет. Не проливается. Правда не проливается, замечательно. Браво. אז זה בהחלט מוצר, ומה שיפה... Супер. לא נשפך. Скажите, Аелет, מוצר הקסם שלנו. А что в этой пластике? вы еще что-то хотите сказать? רק רציתי, מה שעוד רציתי לספר, שמה שיפה במוצר הזה, שאפשר באמת לעשות איתו המון המון שימושים. אז זה גם העיטוף מזון שאנחנו מכירים, של מה שנשאר לנו ושאריות במקרר. וגם הוא משמש כמכסה, הוא נדבק לכל משטח, גם לפלסטיק, גם לעץ, ובאמת אפשר להדביק אותו ולהצמיד אותו לכל דבר. אז הוא משמש גם כמכסה, מכסים שנאבדים לנו בכל הכלי פלסטיק, אפשר גם אותו לשים. Аелет, я вам должен сказать следующее. Я думаю, что уже этими товарами, которые нам показали, вы заинтересовали всех телезрителей 9 канала. Это означает, что, придя в магазин, они начнут искать продукцию вашей фирмы и начнут пользоваться ей.
Мы просто по времени не успеваем рассказать еще о том, что вы принесли, но я надеюсь, что вы нам еще раз это сделаете, расскажете в следующей программе. Договорились? בשמחה, בשמחה. Спасибо. Я хочу сказать, что у нас в Спасибо. гостях была Аеля Циммерман, бренд-менеджер торговой марки «Николь», и она рассказала о новых товарах в области кухни и дома, очень красивых, интересных и, самое главное, полезных. Вы смотрите программу «Новый день», и через несколько минут мы снова с вами.